ארבע וחצי משתיים, ואתה נוריר, ארבע וחצי. שבת רגיל, כל השיעורים, אבל עדיין איתו לידיים ואכול. ליהודים, ליהודים, היי, ליהודים, ליהודים, היי, ליהודים, ליהודים, היי, בשמחה, בססמיקה, אוי, אוי, ליהודים, ליהודים, היי, ליהודים, ליהודים, אש, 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 מה היינו עושים בלי הרב? אוי אוי, ליהודים, ליהודים, היי בשמחה וססמיקה, ליהודים, ליהודים, כן, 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 תהיה לנו, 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 כן, כ
עדיין מי שרוצה לעזור ללוויין, עדיין יכול. שקט.